את גלעד שליט מצויר, מטושטש משהו, וכתוב מתחת רעות לקויה. וזה בעצם הנושא שסביבו כולנו מתעסקים, כשאחד החששות הכי גדולים שלי, שאני מוכרח לשתף אתכם, שלאט לאט גלעד שליט הופך להיות נושא מעניין, לעצרות, להתכנסויות, בערבי שבת, כמעט בכל בית מזכירים את גלעד, אבל זה כבר מתחיל להיות חלק מסדרה חטופים. חטופים זה 17 שנה, יש זמן, לא צריך למהר, ומנהיגינו נעשים יותר ויותר מחוספסים בהבנה של מה יכול להשפיע על ההוויה הישראלית, על הערכיות, על צעירים ועל הורים שלהם. שאני נוהג לשאול ילדים צעירים, ילדים מבוגרים, הורים, את השאלה הפשוטה, אם ערבים קבעו שיהודי אחד שווה מאות משלהם, איפה נמצא הכוח? מה הוא אוכל? מה הוא שותה? איך הוא נראה? איך הוא מרגיש? מה עובר עליו? במה הוא מצליח להתנחם? מה עובר לו בראש? על מה הוא חולם? המגילה היא בנוסח מאוד דומה לנוסח של מגילת העצמאות של מדינת ישראל, מאוד קצרה, ובעצם אנחנו מייצרים מצב שכולם מסכימים עליו, כי כולם הרי מסכימים לעצמאות של גלעד שליט. וכאן נכנס סיפור קטן כזה. חשבתי מה אני עושה, משהו שונה. מי שבנה אותו קוראים לו טל, הוא מ"פ בחטיבה 188, החטיבה של גלעד. כי אתם צריכים להבין דבר אחד, בסופו של דבר הלחץ שבא מכיוון הציבור ועוד יותר מכיוון הנוער הוא כן משפיע. אנו יושבים בכיתות הלימוד וסופרים שנייה לשנייה, שיעור לשיעור, יום ליום, עד הגיעו של החופש. כך יושב גם גלעד, בשבי, בידי חוטפים. גם גלעד יושב ומייחל לחופש. אולי גם הוא חולם על חופי ים זהובים ובלתי נגמרים. אולי הוא חולם על שעות שינה במיטתו אשר בחדר שלו. אולי הוא בכלל חולם על זרועות אמו המחבקות אותו. דבר אחד בטוח, גלעד חולם על חופש. להחזיר אותו אל חייו שעוד לא התחילו. אנחנו הכנו ביציאה מהאולם מגילת העצמאות של גלעד, שכל תלמידי הרב תחומי נהריה יחתמו על מגילת העצמאות שלו.